מתי בפעם האחרונה הצלחת? הצלחת. להאט. לחשוב. בשלווה. תוכנית אלול בשביל היא הזמן להאט ולחשוב בשלווה. תוך כדי טיול ולימוד בשביל ישראל. אנחנו רוצים לספר לכם על התוכנית, איך הסנדלים האלה קשורות, ולבקש את תמיכתכם. נתחיל בטעימה שתיתן תחושה מה זה אלול בשביל. אז מהי תוכנית אלול בשביל? 4 שבועות של טיול ולימוד ביחד. שבהם עושים עצירה ברצף החיים. מקדישים זמן למחשבה. את התוכנית עוברת קבוצה של חבר'ה בגילאי 20 פלוס. בנים, בנות. דתיים וחילונים. שכל יום עוסקים בנושא אחר בחייהם. חברות. חשבון נפש. בחירה. משפחה ועוד. סביבם לומדים בבוקר בחברותות. בצהריים משתתפים בסדנה. ובערב פוגשים מרצה לשיחה ולדיון. כל יום הולכים יחד לאורך השביל. ישנים בשטח. מבשלים. מתקנחים. ההפך. הזמן שבו התוכנית מתרחשת, חודש אלול. שהוא הזמן שבאופן סמלי המתאים ביותר לחשבון נפש כזה. התוכנית נפתחת בתחילת אלול בתל דן. מסתיימת בירושלים רגע לפני ראש השנה. כך שמתוך התובנות לאורך השביל מתחילים את השנה החדשה. אלול בשביל היא תוכנית חדשה ועצמאית. לא כוונות רווח. יצאה בקיץ הקודם כפיילוט. תצא באלול הקרוב באופן מלא. ואנחנו רוצים להרחיב את הפעילות שלה בעתיד. וכאן אתם נכנסים לתמונה. וגם הסנדלים האלה. אנחנו מבקשים את תמיכתכם בפרויקט גיוס ההמונים בהדסטארט. כדי לקבל עזרה בהוצאת התוכנית הקרובה. שנוכל להנמיך את עלות ההשתתפות. כך שכסף לא יהווה מחסום למי שרוצה לקחת חלק בתוכנית. וכדי שנוכל לפתח את התוכנית לכיוונים נוספים בעתיד. ובשביל כל אלה אנחנו צריכים כסף. הזמן לכל אלה ולסנדלים. יחד עם חברת שורש, הוצאנו סנדלים בעיצוב ייחודי ובמהדורה מוגבלת לקמפיין הזה. ועל ידי תמיכה בפרויקט, זוג סנדלים כאלה יהיה שלכם. בנוסף, תוכלו לקבל גם מחברת שביל חדשה. המכילה את הטקסטים לפי נושאים יומיים, לצד מקום למחשבות והערות. ככה תוכלו לעשות חשבון נפש בעצמכם, בין אם אתם בשביל ובין אם לא. אתם תוכלו לקבל מחברת מעודכנת לשנה זו בעיצוב חדש. אנחנו מאמינים שהשקעה בתוכניות כמו אלול בשביל היא מפתח לצמיחה של החברה בישראל ולקירוב האוכלוסיות שלה. אז בבקשה את התרומה הקרובה שלכם, השקיעו באלול בשביל. נתראה באלול. בשביל. באלול בשביל. רוצה אותו, זה הרבה יותר מצחיק. מישהו אחר יגיד את המשפט. כן, זה המשפט הכי ערוץ הקניות.